מהי תפיסת העולם המשפטית של יושב ראש הישראלים רון חולדאי? בהצגת מפלגתם החדשה הישראלים, הצהירו חולדאי וניסנקורן שהם בעד שמירה על הדמוקרטיה ונגד ניסיונות לפגוע במערכת שלטון החוק והמשפט. בעד שמירה על שומרי הסף ונגד פסקת ההתגברות על בית המשפט העליון. לאחרונה חולדאי הצהיר שהוא יפעל להגן את עקרון השוויון בחוקי היסוד של מדינת ישראל, לצד חוק הלאום. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.